Cobalt lava pick. השגתי קצת, לא הרבה. יש מלא חומרים מכל מיני יצורים שצריך להשיג עוד. באמת צריך להרוג את כל הסוגים של היצורים שקיימים כדי לפתוח כל מיני דברים. אני, רגע בואו נפתח את השרת שלנו. פה המדורה, הנה המדורה. לא יודע, אבל אני בפנים, אתה יכול להצטרף אליי. אתה רואה, אתה רואה אותי. מה? איפה? איזה ציור? לא יודע. לא יודע מה אתה רואה, אז... יכול להיות, אני שמתי תמונה של כלל, אבל זה לא חדש. שמתי את זה כבר לפני איזה כמה ימים, שבועות, חודשים. רגע, רגע, אתה יכול להשתחק איתי רגיל, או שזה כותב לך עוד פעם, התקדמתי יותר מדי, או זה קשקוש כזה? כן, השגנו. איפה אתה? בונה, אבל למה הבגדים שלי מלוכלכים כאלה? אולי כי נלחמתי במלא יצורים. מה, זה לא יורד הלכלוך? מה זה שטויות האלה? אבל ראית? ראית את הפנים שלי אבל? גם הצבע וגם הוספתי קרניים כאלה. לא, זה החרב הרגילה שלי, של האש. טוב, בוא ננסה ללכת על משהו, בוא נראה מה יש לנו פה. אתה רוצה נלך ישר על ה... על זה שאנחנו צריכים לפרק תוך 20 דקות? כן, צריך נשק... תשים עליך נשק אש. כן, צריך פרק... אסור למות. אני מקווה שאם נמות... אז יהיה לנו את כל מה שהרווחנו, אבל אל תמות. לא מתתי אף פעם. כאילו גססתי פה ושם, אבל מתתי לא. לא, אפשר ארבע, זה עד שלוש. יאללה, בואו נראה, נבחר לנו אותו. כן, יאללה, מפעיל לנו משהו קשוח. דיפלי וולוטייל קימונו. בקטנה. לא, באמת, לא, אין לי אינסוף מטיריאל, זה שדורג יותר מדי. עברתי לו טיפה את בוא נחכה שיראו לנו... לא מאמין להם. טוב, בוא ניקח מפה אחד, ובוא נפעיל פה מהר את המגדל שנמצא אותו. אל תשכח נשק אש. רגע, אבל איזה סוג הוא? אנחנו בכלל חזקים מספיק נגדו? הוא רואה, כן, אנחנו חזקים נגד רוח. רואים אותו על המות. כן, אבל זה אחד קשוח. יאללה, בוא נעופה לו. זה אחד קשוח, מה? יש שני סוגים, אבל זה, לא יודע מה זה, אבל זה הכי קשוח שיש. זה אמור לסיים אותו תוך 20 דקות ובלי למות, אז יאללה. נו, איך מגיעים אליו? מה, הוא מתחת לאדמה? מה זה?
בערך. הנה, הוא כנראה פה מתחת לאדמה משהו, מה קורה פה? הנה, הוא פה בו. הגעתי אליו, מור, בוא, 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 בוא. מה זה התחממתי, מה עשיתי? תשאי, הוא התחיל, מור, הוא התחיל, בוא, בוא, בוא. וואו, חזק ממש, מור, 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 מור. כן, כן, כן. לא. וואי, וואי, וואי. וואי, זה בקושי מוריד לו חיים. וואי, וואי, הוא חזק. כן, הוא חזק מדי זה. אתה רואה שעליו גם כזה... אסור, אסור, אסור. אבל זה לא רגיל. במכה 2 הוא הורג אותך. מכה 2 אתה גמור, זהו. וואי, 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 זה, התקפות יש לו כאלה של... לא. וואי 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 וואי. מור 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 וואי. וואי, הרג אותי, מור מור מור. רוצה למהר, רוצה למהר. איך שהוא, לא יודע. וואי וואי וואי. וואי וואי, הוא עף עליך. מה, את מה? לא יודע. עדיף שלא. לא, מה זה? מור, וואי, וואי, וואי. מה עשה לי בכלל? לא הבנתי, הוא נשק אותי? מה זה היה עכשיו? מור, מור, מהר, אני עומד להיעלם. בואו נראה אם אפשר. אפשר. כמו שקיווינו. יאללה, בוא נלך על זה. נו, אתה מאשר או לא? מה? מי לוקח לך מה? על מה? לא. 9 זה מה שצריך בשביל להילחם בו. תשע אורב, אבל זה לא לוקח 9, כי יש לנו רק, יש לי רק 10. זה לא לקח לנו כלום. בסדר. כנראה, כן. כמו בפוקימון, אתה צריך מספיק בג'ס להילחם ב... הפוקימון מאסטר. בואו נפרק אותו, יאללה. רגיל, מתחת לאדמה. מה צריך להתרגל? עוד לא התרגלת. והוא גם ישר, הוא גם ישר, הוא גם ישר פועל לפני שאני נוגע בו בכלל. הוא ישר פועל עוד לפני שנגעתי בו. לא, מה ביטחון עצמי? תגיע כבר.
וואי, הוא מפרק אותי פה. נו! עושה ג'ודו. לא, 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 לא! לא הספקתי לעלות חיים אפילו. איזה מהיר הוא. הוא לא הוריד אותי מכה, הוריד אותי בשתי מכות, פשוט הוא עושה אותה מהר. לא נתן לי אפילו שנייה. כן, אבל כן, צריך לברוח ממנו כמה שיותר, אין... וואי, נו, מה זה הצד? נו! איך בלטת? רגע, רגע. נו כבר! קשה להתחמק פה, יא אללה, איזה קשה! וואי, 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 מור, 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 וואי, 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 איזה דפוק הוא. לא, כי זה לא טוב לעשות אליו, כזה צמוד אליו, צריך טיפה ממרחק, אחרת הוא... לא, הוא יזוז, אם אתה עושה קרוב מדי, הוא יזוז. לא, זה 100% הוא יזוז. לא יודע מה הסיפור שלו, אבל... בעיקרון כן. מה, זה נפלו לו דברים או שזה מפלצות שהרגנו פה? תפן, תענה, וואי, וואי. נו, וואי, אני לא מתחמק, למה זה לא מתחמק לי? זה לא זה טוב כמו ברמנט, זה דפוק. וואי, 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 ואין לי חיים כבר, כאילו, לעלות, אני צריך לעשות. נראה לך? עשית את זה קרוב אליו מדי, צריך טיפה מרחק.
כן, זה היה צמוד אליו, אבל זה לא טוב. וואי! וואי! עזוב, אנחנו לא ברמה לזה אדם. לא, אנחנו לא ברמה. איזה שדרוגים. ולעשות אותו צריך להרוג מלא... מה צריך? קובה בלט? מה זה ברוסית? בוא נראה רגע, השולחן העבודה שלנו. בוא נראה. צריך עוד מלא אבנים בשביל השדרוג. מלא? לא יודע, הרבה. עד הרבה. רגע, בוא נראה איך זה יש. אתה להמציא? Ready for a challenge? Yeah. Okay, we'll make it. Then they load it. למה התאמנת היום? זה נכון. יאללה, בואו נלך לצד אותו. אבל הייתי צריך לרדת לצ'פטר קודם, כי אין אותו בצ'פטר הנוכחי. אתה נראה. תראה, גם ככה צריך כולה מייטי לבה בקרגיל, מייטי קובלט לבה בקרגיל. נתן לו בתוך הפנים. נתן לו בתוך הפנים. בתוך הפנים שלו. וואה? איפה אתה רואה? כבר מת, יופי, טוב לנו. אנחנו צריכים את הידיים שלו. מי חזק? מה זה? מה זה מחיית כף הזאת?
מה זה, לא פגעת בו? אני יודע, אני גם אתן לו עכשיו, תראה. לא, למה היה בן זונה נכנס לאדמה? וואו, וואו, זוז מנה. לא, לא, לא. נו, תן להוריד לו את הזה! וואי, לא מצליח להוריד לו מהגב, מה זה, הוא לא מטפס עליו. אוי! כן, קשה לשים את זה. נו! תן להעלותך על הגב כבר. וואו! וואי, איזה מעצבן, וואו. הוא לא מפסיק לזוז, כאילו להתהפך, לעשות סלטות באוויר. לא! יופי. תראה איזה פיצוץ אני אתן לו עכשיו, נו, אל תברח, אל תברח. לא! יא בן. היה נשאר עוד שני אחד, הייתי מוריד לו את הראש. מה? אני מוריד לו אחד. אחד. לא, זה, לא, שמתי לו את הזיפליין, לא שמתי לו מלכודת.
יאללה, יאללה, מהר, מהר, שלא יברח מזה. יאללה, תוריד לו. התאוששות. כן, יש שם משהו. לא, לא, למה, למה? וואי, איזה מעצבן הוא מועד. וואי. יופי, יופי, עכשיו ניתן לו פיצוץ בראש, תראה. תראה איזה פיצוץ בראש, תראה, נו. לא, כי נגמר לי הזה. חד בן תמונה. וואי, נו באמת. איזה מניאק. אבן אחת, בסדר, נו. קיבלנו קורסטון. מה פתאום? קורסטון זה מעבור לטייפ. מינטו. כמו הגעתי שהינת הסגות צ'וצ'וקי והאבירים שלהם בדרך לפגוש את רימור או בעיר שלו. הנה אתה, אבירה. בוא ניקח ממנו משהו חדש, כי השלמתי משימה אצלו, בוא ניקח לו משהו חדש. נו, עליה אני מדבר, זאת הינתה. למה, הלכנו שוב? לא, זה מה שעכשיו קורה, היא בדרך אליו. אתה מבין? עוד נראה מה יש לנו פה עוד. אתה יודע מה, אני אלך רגע לשטוף את עצמי אצל כמה כזו, כן? בוא נראה, אולי בכלל יש לי אמבטיה חדשה לבנות או משהו, אני לא יודע. כמה כזו רע?
leave your clothes and belongings here with me. Take your time, just relax. Tama kazura. Tama kazura. Tachin, tachin. Ma. אה, הם תמיד סתם שם. זה. אופה. הנה הבגדים שלי נקיים. תמה כזורה. קובלט. אה, רגע, יש פה עוד משימות אצלה, רגע, בוא נראה מה זה. בוא נה, יש לה משימות חדשות פה, בוא נבדוק. לא לקחתי את זה כי הייתי בלעדיך, עכשיו אני איתך. בוא נראה מה זה. לא, יש לה שם את ה... נו, מגילות הסגולות האלה. כן, עשיתי אותי בסטייל סגול. תיניתי לי את כל הצבעים שלי לסגול. והוספתי לי קרניים של דרקון על המסכה. מה, זה עוד כל הפסטים. רגע, שנייה, שנייה. לא, מה שאמרתי לך על הסטים, זה להחליף צבע, אתה יכול על כולם כמעט. אבל יש משהו שכאילו משנה לו את המראה ממש, או זה משהו כזה, ואת זה אני יכול לעשות רק לסט הראשוני, שהתחלנו את אותו המשחק. לא יודע מה זה אומר, ולמה, זה נקרא קלדין. לא יודע מה זה המילה הזאת בכלל. רגע, מה הביא לנו עכשיו? אוקיי, בוא ניקח מנה עוד משהו, יש לה עוד משהו. בוא ניקח את המשימות שלה, שיהיה לנו אותם. אבל... אה, כן, כן, לא, האמת שאני רוצה שאתה תשמע את הסיפור. אבל תראה את הסטייל שלי, איזה שיער יש לי, אה? לא, זה של מאסטר, מאסטר תמקזורה. Establishing new territory there. A kimono unlike any we've come across before. Minato. I haven't seen it myself, but the merchants described it in a very strange way. They said it was unbelievably beautiful. It's still a kimono though. And left alone, yeah. It could pose another threat to Minato. Ah, נכון, צריך לעשות איזה armor. Dangerous at all, of course. צריך לעשות גם איזה armor שיהיה human pet, כי יש טרופי על זה. אני צריך לעשות איזה ארמור שיהיה יומן, כן. טרופי להכות. עכשיו בוא נראה אם יש אצלה. בוא נראה אם אני רוצה לחזק טיפה. אני יכול לחזק טיפה את הנשק. לא. אין לי מספיק. מה זאת אומרת? מה זה? מה חסר לי? מה אתה שואל? מה חסר לי? רגע, אני אגיד את השנייה. רגע. איתן, אני אגיד לך. רגע.
מה שחסר לי שם, זה ככה. חסר לי, וואי, ממש כלום, בוא נה, חסר לי רק עוד אבן אחת, אבן אחת, ואני יכול לעשות את שתי השדרוגים של הגורילה. לא, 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 אני צריך שתי אבנים, כי גם שדרוג הבא צריך עוד אבן, אז אני צריך שתי אבנים. שתי אבנים, ואני עושה את שני השדרוגי גורילה. ואתה נשיג אותם, ואחרי זה צריך להתחיל לצוד קצת את הטווס, הטווס הגדול החזק. מה זה חלק? יש לי, מה זה חלק? יש לי את הרובץ, לא, חסר לי רק 6 חלקים. 6 חלקים לשני השדרוגים אני מתכוון, חסר לי. בסך הכל 6. בשדרוג הראשון חסר לי 4 קראון, ובשדרוג הבא חסר לי... ובשני חסר לי 2. אז זהו, גם... בוא אנחנו קרובים להפוך את הנשק הזה. מעניין מה זה למטה למטה, זה בטח רק אחרי הוולטייל או משהו, הלמטה למטה. אבל אנחנו ממש קרובים להפוך את הנשקים שלנו. איפה הדרקון? לא, הדרקון אבל זה בלי אלמנטל, הדרקון זה נטו דמג'. דואר. כן, בדיוק, הדרקון אבל זה לא איזה אלמנטל. ואז שים לב, למטה למטה נוכל לבחור, להתחיל לבחור אם אנחנו רוצים נטו דמג' או אלמנטל, אני מעדיף אלמנטל, זה עוזר לנו נגד יצורים מסוימים. אבל שים לב שלמטה למטה בעצם הרוב, על הרוב בכלל אני לא רואה אלמנטל, רק על אחד, רק על האש אני רואה אלמנטל. על הלמטה למטה אני מדבר. רק יש, למה זה? בסדר, אז את המים נהפוך למשהו אחר בהמשך, לא יודע. לא, שים לב, יש מים. מים, יש אחד לפני הלמטה. אחד לפני, אבל הלמטה למטה אין. כאילו, בסדר, נגיע ל... אני לא יודע מה, זה בטח הנור, זה בטח הקימונו האדומים, הלמטה למטה, כי זה 6 כוכבים או 7, לא יודע מה. קיצור, אנחנו צריכים לצוד היום... בוא נצוד קצת, טוב בוא נלך לכובע צלב הבא. זה אמור להיות שהאדומים הם 7, אבל טוב אני לא יודע, אחרי שנסיים עם הדרקון אולי אנחנו נגלה מה קורה פה, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע. ואחר כך אני גם מבטל את ה... לא יודע, אחר כך אני אבטל גם את הלימיט ברייק שעשיתי, כדי שנוכל לעשות לימיט ברייק באמת איפה שצריך, בהכי חזק למטה. טוב, בוא נחפרק, בוא נחפרק בינתיים עוד לרווה בקס. כן. קטנים, קטנים עלינו כבר. אני התקלחתי רק בשביל ה... האמת שיש פה משימה להרוג כובעת לרווה בק ואייסטאסק ביחד. אני לא יודע אם אנחנו ברמה לעשות את זה. חוץ מזה שאחד מהם צריך נשק אש ואחד נשק מים, אז... כן, אבל ככה הם ידעו שלכולם יהיה את אותו סוף. הם ידעו שמבינים שלכולם יש את אותו סוף. מה, אין וולוטייל, נו, וולוטייל לבבק, אה? וולוטייל קובלט לבבק, יש רק מייטי. הנה הוא פה לידינו, בוא אליו, בוא נפרק אותו. לא שראיתי, לא שרואים על המפה, אולי נמצא אותו במקרה, לא יודע. אבל אני עדיין לא רואה שלושת הזאבים המוזרים שראיתי באתר של המשחק. לא, אני לא יודע איפה הם, אם הם קיימים בכלל. נראה לי סתם עובדים עלינו. יכול להיות, כן.
בונה, זאבים פה מנסים לתקוף אותי גם ליד. היי! בונה, זאבים תקפו אותי החרות האלה. זוז! זוזו! זוזו! לא! לא יודע אם יש פה דברים כאלה. אולי, יש מצב. אני יודע שיש פה משהו שכן נגיד עושה, שכשאתה עושה טרד מתוך עץ או אבן, אז ייתן לך קצת יותר טרד. יש פה דבר כזה, ראיתי. לא, למה? למה? כי אם אתה הבאתי לו את הפיצוץ בראש. זו זו כבר, נו, השואלים האלה. מה, לא פגעתי בו? וואי, תקשיב, אז הביאים האלה מעצבנים אותי פה, זו זו כבר. וואי, זה חופרים הם? עוד פעם הוא שוחה, צולל. תקל, תקל פיצוץ בראש, רק שלא יזוז, שלא יזוז. בום! יש! וואו, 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 היה ממש קרוב לזוז לי. חופר, חופר. לא יודע. כן, כן, זה אומר שהוא נפגע מספיק וכאילו... הופה, something's angry. אתה יודע שיש גם טרופי על לייצר את הנשק הכי חזק, יעני, ברגע שאתה מגיע לסוף של העץ שדרוגים, יש על זה טרופי. הגיוני, ברגע שאתה יוצר את הנשק הכי חזק, ברגע שאתה יוצר את הנשק הכי חזק במשחק, הנה, הנה, פיצוץ מביא לו, בום! בום, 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 בום. לא, הרג אותי, מור, מור, מור. הייתי באמצע איסוף שם של משהו, והוא ניצל את זה. כן, ניצל את זה לטובת, לטובת עם. יאללה, יאללה, תן לו, תן לו בראש. תן לו בידיים, מור, אתה לא נותן לו בידיים. בוא נעים, אתה בא לתקוף אותו כשהוא עושה את הידיים ה... הוא מביא לך... כן, אם אתה נצא לתקוף אותו בזמן הזה, הוא פוגע בך, הוא מביא לך מכות. יאללה, יאללה, תן להביא לו פיצוץ, תן פיצוץ, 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 נו, נו, נו. בום! לא, לא פגע בו, לא, למה הוא? איזה קשה להשתמש בזה. נו, באמת, הרג אותי, מור. הצונה הזה. פוקוס, פוקוס, יאללה, ימד. דרך אגב, גם בשדרוגים של הצוקומו, העליתי שם את האסיסט, עכשיו מה יש שם באסיסט? שאתה תוכל להחיות יותר מהר, או להחיות יותר מהר, או שיחיות לך יותר מהר, אני לא סגור על זה, או שזה גם וגם.
לא, נראה לי זה באופן כללי. במדורה. כן. כמו שהרביעי כללי, זה של להחזיק טרד. נכון, אין בעיה, אבל ברגע שאתה... אבל... כן, לא, כי אם אתה משחק לבד, אז יש לך צוקומי, כן, אבל אם אתה לא לבד, אז יש לך את החרות האלה, את החברים שלך. נו, למה הוא בורח הזין הזה? יאללה, תן פיצוץ בראש, פיצוץ בראש, נו! לא, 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 וואי, איך הוא אוהב להיכנס ב... ב... סטי דאון. תן לו בידיים, תן לו בסטי דאון, תן לו. יאללה, אני מביא לו פיצוץ. אופה, שנינו עשינו, וואי, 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 שאני לא ארוס לך את זה. עשינו לו שניים? יופי, יופי. כן, זה היה אחד, מי את השני אחרי השני, משהו כזה, כן, אבל... יא בן זונה. זה מניאק. די כבר להיכנס לאדמה, די. איזה חופר הוא. כן. לא, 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 לא. מה, זה לא פגע בו? אני לא מאמין. יאללה כבר, איזה חופר. הוא זרז יותר מדי, אני לא מצליח לעשות לו את ההתקפות החזקות שלי. אין, הוא בורח לי מהמכות החזקות. יופי, יופי, יופי. היי כבר, גורילה. לא, מה עשיתי? מה? וואי, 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 וואי. יופי, יופי, יופי. אין שונה. תקשיב, הוא מחרפן אותי. וואו, איזה חופר. איזה חופר, וואו. תקשיבו, פוגע כל שנייה, מה?
תוציא לו מהכתב השנייה, גמור. נו, נו, לא, למה הוא כל הזמן בורח לי ברגע האחרון? לא, לא, לא. זבל, זבל. לא, זה לא ידיים, זה חלקים הידיים, אתה יכול גם יותר משתיים, כי זה... לא, איך הוא שבר לי את זה, איך? נו באמת... כן, יש פה משהו. מה, זה בטוח שזה זה? הנה, נפל פה עוד משהו. מה זה? רגע, הוא נכנס לנו לאדמה. יש! כן, לא נורא. לא קיבלתי אפילו, לא קיבלתי אפילו אחד. מניאק. לא, חסר לי בו שתיים נראה לי, לא? אני לא זוכר. נבדוק עכשיו, אני לא זוכר. יש מצב, אני לא זוכר. נראה. למה, אתה לא יכולת לישון? בוא נראה מה אני אגיד לך. בוא נראה.
אני אגיד לך רמור פעמה. בוא נראה. אבל אם כן, אני יוריד את הלימיט ברייק שעשיתי בשדרוג הנוכחי, כאילו. בוא נראה. כן, הנה את השדרוג הראשון אני עושה, אבל אתה מבין, השדרוג הראשון עכשיו נראה, השדרוג הראשון נראה כאילו הוא מחליש לי. למה? כי עשיתי בקודם לימיט ברייק. אז שם הוא כבר יותר חזק מהשדרוג הבא, אז אני אוריד שם את הלימיט ברייק, ואני אבנה את זה מחדש. איך אני הורס את הלימיט ברייק? שכחתי. איך אני עושה את זה? איך אני שובר את הלימיט ברייק הזה? רימוב לימיט ברייק, יש כפתור כזה, רימוב לימיט ברייק. סבבה. אוקיי. עכשיו, עכשיו אני צריך לבחור איזה דברים להעביר, אבל הלאה. וואי, בוא נראה מה כל אחד עושה, אני צריך לוותר על שדרוג אחד, אז בוא נראה. בוסט פאוור קריטיקלי, אינהביט אייסט. מה? אולי קצבתי את שלי, מה? האמת, יש פה דברים שאני לא סגור, מה זה inhabit IA? מה זה IAI? IAI stands, מה זה אחר הזה? IAI stands wild heart, בוא נראה מה זה אומר. IAI, כן. You can get into an IAI stands faster by pressing it after a basic. מה? אני לא יודע על מה לוותר, רגע, make it possible to set כמונה בלייז. תשמע, יש לי פה מכה טובה שאומרת שיש לי 20% להדליק באש את היריב, 20% לעשות את זה. אז זה סבבה, זה נשמע טוב, את זה אני לא אוותר. 4% קריטיקל, נראה לי סבבה, אני לא יודע מה זה IAI הזה, יש פה עוד דברים שאני לא מבין מה הם, מה זה פיליפ? כן, פיליפ, מה זה השטויות האלה? Boost the chance of landing a critical hit for a while when Hunter's Arm is activated. לא, IAI. אני לא מבין, יש פה עוד דברים. Reduces the speed drop experienced. מה זה אומר? תשמע, כתוב פה, זה כאילו מילים באנגלית, אבל מה הקשר ביניהם? Reduces the speed drop experienced. מה זה, כן, זה מה הקשר בין המילים האלה? איך הם מרכיבות משפט הגיוני? מה? בוא נראה מה זה אומר, כי אולי זה משהו שחשוב, אבל בוא נראה, אני לא מבין. גם, ועוד משהו פה שאני לא מבין מה הוא עושה. מה זה? Drop experience? מה? מה זה אומר בכלל? Speed swallow wild out. נו, מה זה אומר אבל? תקשיב, בשום מקום לא כתוב מה זה אומר. הנה. הנה, כתוב פה, there are also, לא, גוגל, הנה, there are also gear skills that reduce the drinking animation while consuming water. כאילו, נכון שאתה שותה, מעלה לעצמך חיים, כאילו, עם שתיית מים? אז אתה רואה אותו שותה, ואז הולך החיים. אז זה כאילו מקצר את הזמן של השתייה. נראה לי זה הדבר הכי מאפן פה. כאילו, בסדר, אולי זה חשוב, אבל בקטנה מאוד. בקטנה מאוד. כאילו... נכון, אבל יש פה עוד מלא דברים אחרים. נראה לי שהדברים... בדיוק. ונראה לי שהדברים האחרים פה קצת יותר חשובים מלשתות קצת יותר מהר. אז בוא נוותר עליו כרגע, נראה. לא, האמת שהוא בהרבה, הוא 17%. אבל אם היית אומר לי ב-100%, אתה יודע שישר אני לוחץ והוא מרפא, בסדר, אבל זה... לא, זהו, לא, אבל זה לא שהוא שותה כאן שעה, הוא בדיוק שותה שנייה וסיימת, אז אפשר לחשוב, כאילו. כן, הם גם ככה שותים פה ממש בקטנה, זה לא...
טוב, הנה, שדרגתי את הנשק. עכשיו בוא נראה אם עליו אני יכול לעשות... או שאני עדיין לא אעשה בעצם limit break, כי אנחנו עוד שנייה נשיג מספיק אבנים גם לשדרוג הבא. חסר לי שתי אבנים ואני בשדרוג הבא כבר, אז למה limit break עכשיו? או שכן נעשה limit break? מה זה? אין פה... בוא נע! אין פה בכלל אפשרות לברייק לימיט עכשיו. יש אפשרות? יש אפשרות. אבל אני לא יכול לעשות, כי חסר לי כסף לזה. אבל עזוב, באמת בוא נלך על הבא, מה אני... לא מספיק כימון, יש לי, אבל זה לא מספיק לשדרוגים האלה, הם דורשים מלא כסף. ואחר כך, כדי לחזק את הנשק מים עוד, אנחנו נצטרך לצוד זאבים, אתה יודע, כן? האמת שמזמן לא. בוא נלך למכור באמת, בוא נלך למכור. איפה מוכרים את זה אמרנו? יאללה, בוא נשים לנו עוד לעבוד בית. שם לנו. יאללה, תאשר. לבה בק. כן. עוד לא היינו נגד שבע, לא, רק בעצם היינו נגד שבע, פירק אותה. כשיהיה לנו נשקים חזקים, אנחנו נפרק אותו. לא, לא, אנחנו נפרק אותו. אין בעיה, אפשר לחזק גם את הארמור שלנו עם הלימיט ברייק, אל שכח. עכשיו, אני לא מתכוון לוותר על הארמור הזה של העורב, אני אוהב אותו, והוא חזק נגד רוב היצורים. נגד רוב היצורים. הוא חלש נגד, לא יודע, נגד מה, נגד מה הוא חלש? המגן הזה. אנחנו חלשים נגד... אנחנו חלשים נגד מים ואדמה. אנחנו ניטרלים נגד עץ, אבל אנחנו חזקים מאוד נגד אש ורוח. מאוד חזקים נגד אש ורוח. במה? קדימה, למה אתה מחכה? בוא נה, גורילה, לבבק ממש על האוהל השני שלנו. זה התרח, אנחנו נצוד עוד הרבה, זה המשחק שלנו עכשיו, להתחזק לצוד, זה הכיף שלנו. זה הכיף עכשיו. להראות שאנחנו יותר חזקים מכל איזה לבבק מספריחה. השקיעו מספיק. כאילו כן, יכול להיות שיכלו לשפר, אבל אולי בווילד ארץ 2, אתה יודע. מאנסטר אנטר. כן, פה המציאו את הקשקוש הזה של הקרקורי. זה נחמד העניין הזה מה קרה קורה. כן, ולשנות טיפה את איך שמשתמשים בארמור וכל זה. אפשר לחזק את זה בצורה קצת יותר רצינית. כן. בום! יש! מה זה הצליל הזה שהיה עכשיו? לא יודע, איזה צליל מוזר כזה שאני לא יודע, לא מזהה. מור, תחיה אותי! הוא הביא לי... לא, אבל עד שאתה בורח כל מה שהחיית אותי יורד חזרה.
אולי. וואו, גם אתה כמעט נהרגת עכשיו. הייתה זה, הייתה שיצי לו קטע. שיט, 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 שיט. יש לו בגב, מור. מה, אתה לא בונה לו איזה תותח, אין לך? היי! לא, לא, לא! תחי אותי כשאתה יכול. הנה, הוא בורח גם. רן! יש לנו דרך קיצור שאנחנו אוהבים. רגע, אני אוסף בדרך קצת עצים. איך לה, אני רוצה להגיע מוכן עם עצים וחיים. הנה. מה זה, כמה ארנבים באים אליי? יא בן זונה! מה זה? לאן הוא זרק את זה? לאן זה נעלם? לא, מה? זה פגע בך? כי זה נראה לי כאילו זה נעלם בתוך האדמה או משהו, לא הבנתי מה קרה. כן, תוך שנייה כאן. יא בן זונה, וואי! כמה הוא זז! וואי, וואי! אוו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 ו
נו, אבל ברחתי! יואו! תרפן אותי זה. איך יא מניה כזה מכה הבאתי לו. תעשה לו סטיי דאון או משהו. אה, הוא שרף אותי, מה זה? וואי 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 יואו! וואי, איזה מחרפנו! מה? איך הוא נפל עליי אחרי שהוא התפוצץ? יאללה, סטיי דאון, סטיי דאון. ננסה להביא לו פטיש חזק בראש עוד מעט. יאללה, תטען מהר, יותר מהר, יותר מהר, פטיש, נו. לא, לא היה לי מספיק סטמינה לזה. מה השטח? כן, כן, זה... לא, מה זה לפעמים? אני תקעתי בו איזה... אה, זה עכשיו קרה לבד? אולי זה כי לפני זה אני תקעתי בו איזה, אז לפעמים זה... לא יודע, לא יודע, אין לי הסבר. תראה, החוט עדיין נמשך איתו, זהו. אני ליטפתי כבר 30, אז קיבלתי טרופי. תירק אותנו. וואי. מחרפן היצור הזה. אני רוצה להראות לו שתי סתירות. הלו, הוא רוצה בוטן. מור! לא!
יאללה, טיפול, יא מניאק, טיפול. יאללה. נפלה אחת, אני צריך עוד. איי. לא יודע. מה, זה קשה להרוג אותו בלי להשתמש בנשקים חזקים. כן. אני לא יודע איך זה הולך פה, אני לא יודע אם יש חוקיות אמיתית במשחק הזה. לא ברור הנושא. כן. נו. יכול להיות. בוא נראה שנייה. אני רוצה לראות. בוא נראה שנייה. אני רוצה לראות. אני רוצה רגע שנהרוג משהו אחר. לגיוון רגע. בוא תגוון איתי רגע משהו אחד. קח נשק אש, ואני מגוון לנו רגע משהו. קח נשק אש. נשק אש. לא נראה לי שאתה יודע. בוא נראה, תראה איך הנשק אש שלי נראה. מה זה? בוא נראה איפה אני מוצא את היצור הזה שאני רוצה. לא זה. כן, אבל באיזה צ'פטר יש את היצור שאני צריך? הנה הוא. הוא לא חזק, בסדר, יאללה. Ready for a challenge? כן. אם אני משיג ממנו שני חלקים שאני צריך עכשיו ממנו, שני חלקים קטנים, אני עושה שני שדרוגי רוח עכשיו. שניים. זה מה שחסר לי. האמת שיש מוצב שגם שם השגתי הרבה מהחלקים, כי שדדתי שם איזה 10 קימונו היום. יאללה, בוא נראה. מה זה הנשק הזה? נראה כאילו יש לי רימונים על הנשק. הנה העורב שלנו. כן. למה זה קטר? זה עורב פנינה. הוא יביא לך בטוח משהו שתצטרך מתישהו. Time to move. לא יודע אם רחוק או קרוב, אבל הוא לא אמור להיות לנו קשה מדי העורב הזה עכשיו. הוא 3 כוכבים אדומים רק. רגע, איפה הוא? יש פה זאב? לא יפוקה.
מה, זה לא פגעת בו בך. מה זה, כבר שברנו לו פה חלקים. אנחנו מורידים לו הרבה. מה זה, נפל לו שם חלק? מה זה שם? מה זה? נו באמת, איך הוא ברח לי? אה, הוא לא ברח. יופי, תמד. מה זה? לא יודע, אבל לא בדקתי, אבל לא, זה לא משהו שהוא עצבני, אפשר להוריד לו את זה בכל מקרה, רק ש... אני אומר, אקציום נפגע לו אקראי, איך נצליח לעשות את זה, מה? זה לא קשה מדי, אני מאמין. אז... מה, תנסה לפגוע לו בפרצוף, אני מניח שזה בעיקר בפרצוף מה שאני צריך. כן. וואי, אני מת, לא מאמין לך. מה ברחת? לא, מור, וואי. לא, אבל אתה היית מצליח להחיות אותי, אבל אתה ברחת. אתה ברחת, אתה התחלת להחיות אותי וברחת ממנו. ממני. הוא לא תקף אותך בזמן הזה, אתה סתם ברחת. לא, מה זה פה? אה, ככה. מה עשיתי? כלום. איך מגיעים אליו? לא הפעלתי כלום. איך זה שיגר אותך אליו? אני לא יודע איך להגיע לשם עכשיו. לא יודע. וואו, איזה מכה הבאתי לו מלמעלה. למה אני מת אבל? למה אני מת? מה? זה שוב החזיר אותי לגמרי אחורה, לגמרי כאילו. איזה מגזימים. איזה מגזימים. לא נכנסתי לים, אני נפלתי פשוט מגבוה, אבל אז מה, נפלתי עליו, הבאתי לו מכה ומתתי. איזה שטויות.
מה זה המערבולות האלה? יאללה, שבור אותו, שבור אותו. לא! אבל עם חרב. הנה הוא, יאללה. כבר עשינו קיצור דרך בכל המפה. לא הבנתי, למה הוא סתם גוסס פה, הוא לא רוצה להילחם? מה שבר לי פה? וואי, וואי, וואי. אין, זה לא עובד על ציפורים, הדבר הזה. להתרסק, מסכן. אין לי מושג אם השגתי מה שאני צריך או לא, עכשיו נגע לי. קח את הקריסטל הזה פה. זה שאני הולך סביבו. לא יודע. אין פה שולחן עבודה. וגם אי אפשר לבנות פה, נו מה יהיה? יופי. איי, אבל מה אני אעביר הלאה? איזה מעצבנים. רגע. Time to move. Oh.
אני לא יודע על מה לוותר פה, רגע, אני לא... אני לא מוותר על זה, מה אני אעשה? עוד עכשיו יש לי עוד שדרוג. איי, איי, איי. אוקיי, בשביל הבא אני צריך כבר להרוג נמרים. בוא'נה, וחסר לי רק משהו אחד מזה, משהו קטן מנמר. משהו קטן, בשביל השדרוג הבא. יפה. כן, כן. אם או כן או אחד לפני, תלוי איך, זה לא עץ בדיוק מדויק, אבל פחות או יותר. אתה יודע. פחות או יותר, פחות או יותר. מעיר אחרת. רגע, מה טוב נגד קובת לבה בחוץ מקרח, יש עוד משהו? בואו נראה. גם רוח טוב נגדו, אתה יודע, פחות ממים, אבל רוח טוב, אז אני אקח עכשיו רוח עליו. בשביל הגיוון. יש איזה 10 צבעים, משהו כזה. אני לא זוכר מה זה עולה. יפה. יאללה, בוא נהרוג אותה בבית אחד, אז אני... לזוז. טוב. בוא ניקח קרקורי טרד. איפה? מה הולכים לנו? שמרת לי את התותח האחרון. כבר מן? רק התחלנו.
בטח, שברת לי את התותח. לאן הוא נוסע? רגע, לאן הוא נוסע באמת? לא, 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 לאן נפלתי? לאן? עיר הקרקורת.
it. Everything's in place. Let's soften you up. Construction complete. Get a load of this. אני רואה שככל שאני מרביץ לו בלי הפסקה, מתמלא לי איזה מד של השמשייה, אני לא יודע מה זה. מד מוזר, שאני לא מבין מה הוא אומר. בערך, אבל אני לא יודע מה זה המד הזה, אבל אם אני לא ממשיך להרביץ, אז המד מתרוקן. והוא מתמלא מה זה לאט. מנסה, אבל... לא. לא כל כך. איך תדע? לא, איך הוא עיף אותי? איך הוא עיף אותי?
כן, בדיוק, הוא לא מפסיק לזוז. לאן שמת אותם? את שניהם פתפסת. וואי, אני מת, מור, אני מת. וואו. כן, תן לו את זה. הופה, מה, נפל לו משהו מהתחת שוב? פר. פנו לו שם משהו אבל? לא, עכשיו נראה לי פנו עוד משהו. הופה, עוד אבן. אני קיבלתי אחד אבל אני כבר לא צריך, אז לא... מה זה לבא? עשיתי כבר את הבא. נראה... רגע, לא יודע, אולי לא, וואלה, יכול להיות שאני צריך עכשיו לשדרג, בוא נראה. רגע, אולי עוד לא עשיתי את הבא, שכחתי. בוא נראה, עכשיו נראה. נו, שיקח אותנו לעיר כבר. אני כבר אני צריך לזוז, אז בוא נראה רק אם אני יכול לשדרג, ואני אזוז. אולי בהמשך, נמשיך. בוא נראה, איפה יש פה שולחן עבודה? הנה הוא. בוא נראה אם עכשיו אני משדרג את החרב. בוא נראה. הנה עכשיו אני עושה את זה. אבל אני לא יודע מה לה. את השני, כן. אבל אני לא יודע מה להעביר הלאה. עכשיו, את ה-IAA הזה אני לא אעביר, אני לא יודע מה זה, עזובתי מזה. אין לי מושג, אני לוקח את שניהם, לא יודע. טוב, עכשיו צריך להתחיל לצוד, לא יודע מה. טוב, לא יודע. טוב, אני חייב לזוז עכשיו, אז אנחנו נדבר לנו. כן, אני הכחול. לא, זה יש כולה.
יאללה, ניפגש בקרוב.